מה קורה פה סייטו, וברוכים הבאים לסרטון החדש בסדרה חדשה Overwatch. טוב צופי יוטיוב, אני קניתי Overwatch לסוני 4. כולם מכירים את Overwatch. אני לא ידעתי בהתחלה מה זה Overwatch. חשבתי זה סתם משחק מגיע, לא התלהבתי ממנו, עד שחבר שלי הכיר לי את Overwatch ומאוד התרשמתי מהאוברוואץ' הזה, ווואלה קניתי אותו והתלהבתי מאוד, ואמרתי גם וואלה למה אני לא אעשה לכם סדרה על Overwatch. אז כן צופי יוטיוב, אנחנו עושה, זה הפרק הראשון בסדרה החדשה של Overwatch של סוני 4. אז כן, אני לא מבין כל כך במשחק Overwatch, אני לא מכיר את כל השמות ואת כל הטיפים, אני לא יכול לתת לכם הרבה טיפים, אבל מה שאני יכול לתת לכם זה טיפ ראשון. רק מה שאני יכול להגיד לכם זה שאוברוואץ' זה המשחק הכי מטורף שאני מכיר. אז כן, היום אני אראה לכם משחק של אוברוואץ' לסוני 4, והיום אנחנו נשחק בתור שחקן שאני מאוד מאוד אוהב ומאוד מאוד מצחיק, קוראים לו רודוג. זה חזרזירון שמן מטומטם, גועל נפש, הוא מגעיל, הוא שמן והוא הכי מצחיק שיש. אז כן צופי יוטיוב, אנחנו נלחמים עכשיו ב... לא יודע מה זה הארץ הזה, סליחה, אני לא מבין בארצות, לא מבין כל כך בגיאוגרפיה. ואתם צופי יוטיוב, שימו לייק ל... רגע, זה רודוג למי שלא יודע, חולה עליו, זה הכי מצחיק והכי שמן. טוב, ניתן צופי יוטיוב, שימו סאב, שימו, אם אתם נהנים מהתוכן של הערוץ ורוצים להתקדם בכל דבר שאני מעלה, שימו סאב לערוץ, שימו לייק לסרטון, תפרגנו לי בלייק, ואם אתם רוצים להתקדם בכל דבר שאני מעלה, שימו, תפעילו את הפעמון, וכן, בואו נמשיך בסרטון. הלאה, אנשים, סתום את הפה, בוא, מי חש? בוא, what the fuck? בוא, הלאה. איה. כמובן, what the fuck? מה זה המוזר הזה? או שיט, מה זה הגלגלים המסריחים הזה? אומו, בוא. what the fuck, איזה יותר מוזכרה? אומו, אנשים. או, יש פה מישהו? עוד, אוף, איזה בסה, מישהו עזב את המשחק. בדיוק ראיתי עוד רודוג, הנה אנחנו נלחמים במצרים. ראיתי בדיוק עוד רודוג, רציתי לת... לתת לו בתוך הביצים, סליחה על השפה הגסה, רציתי לתת לו בתוך הביצים ולהוריד לו את הראש המסריח הזה. טוב, רודוג, אוו שיט, הוא לא נראה טוב בכלל. אני רק מכיר את השמות, אני מכיר שיש שם גנג'י, שזה האמצעי, יש רודוג שאני איתו, יש ריינארט, שזה טנק, אני גם טנק, רודוג הוא גם טנק, אבל יש ריינארט. ככה נראה לי קוראים לו, שזה טנק שהוא מגן. יש קריפר, ריפר, זה צופי יוטיוב, זה מביך כל כך, אני לא בכלל אני לא מבין באוברוואץ', אבל בוא נעשה הלוי. הלאה אנשים, what the fuck, לאן, oh shit, לאן הוא נעלם? מה זה היה? איפה הוא? זה נראה לי היה ריפר. זהו? כן, זה הריפר. יש לי את הסקין הזה. בוא, על מי אתה חש? אמו, בוא. אוו, שיט. מה אתה אומר לי על אור? גם אני אגיד לו על אור. היי. וואט דה פאק, אחי. שיחה בין שני מזרים. היי. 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 בוא נשים את ה... בוא נשים תמונה יפה. אפשר לשים פה תמונה. אוו שיט, מה זה הכיסא הזה? אף עכשיו או שזה נדמה לי. על מי הוא עף? בן זונה, עף לי אותה עליי. הלאה, אנשים. אוו שיט, אני רואה שם מישהו. פאק, הם הרגו אותו. חבריקו! הוא מת! הוא מת! אוו גאד. אומייגאד, מי הרג אותי? נראה לי זה סנייפר הרג אותי. כן, ידעתי, זה סנייפר, אני לא זוכר איך קוראים לה, אבל היא הרגה אותי יפה מאוד. הלאה. הוא מת, לא מאמין.
יאללה בואו אליי השמנדוזי. אללה בוא אליי השמן. או שיט אני רואה, איי מי מרביץ לי? בוא לפה. או גאד כמעט הרגתי אותו. איי בוא נאכל. או גאד זה ריפר. או גאד אין לי חיים. או שיט מי הרג אותי? What the fuck? מה זה? אימאלה, תראו. אני עדיין. כזה, אוי, אני עד. אור, שיט. בוא נחסל איזה קריפר. What the fuck? מה אמרתי רגע? קריפר? מה זה מיינקראפט? וואי, מיינקראפט זה ישן ולא בא לי בכלל לדבר על זה. טוב, בוא נחסל לו. יאללה, משלטים על המקום. אאו! בן זונה! בוא לפה. איזה קיל! הרגתי, בוא נאכל רק. משתלטים. דווקא אני די טוב למתחיל. יאללה, השתלטנו. אוו, שיט, הוא פוגע בי. יאללה. בול פה, אוו, מכה. מה זה מזל. ריפר, תארגן עליי, ריפר, בוא ת... אוו, שיט, אחי. ריפר. או, פאק, אני לא מתרכז. ריפר. זה דווקא כיף לצחוק, ריפר, אוו שיט, אני רואה אותם הרגע? הרגע אני רואה אותם מאחורי הקיר, וואט דה פאק, המשחק הזה מוזר. אוו שיט, ריפר. בוא, איי. פאק, בוא נאכל. גד, הרג אותי. בוא נברח, תאכל, מהר, תאכל. טוב אתה. אוי, יש לי מכת מחץ. הלאה, מי אתה? או, שיט, ראיתי משהו? ראיתי מישהו הרגע. הלו, זהו. או, שיט, הוא יורכת. ריפר, בוא תגן עליי. איפה ריפר? ריפר. הנה ריפר. בוא לפה. בוא. איזה קיל! ריפר! או, הנה ריפר! לא, זה לא ריפר! איי! או מיי גאד! מה זה הטנק הזה? הוא הרגע פיצץ אותי היום! או, שיט! ימלא, זה מיניגן! ובוא נראה... ניצחנו! ויקטורי! או, אולי אני אקבל את פלייאוף דה גיים, הייתי הכי טוב בקבוצה שלי. כמעט. נראה לי זה מוטה שהרגה אותי בהתחלה. כן, זה מוטה ש... לא. אומייגאד, מה עשתה לריפר הזה? ריפר! הנה, הרגה אותי הזבל הזאת. בוא נראה. תעשו לי מהר. פאק, עשו לו 4. טוב צופי יוטיוב. מקווה שנהניתם מהפרק של האוברוואץ'. שימו לייק, שימו סאבסקרייב אם אתם נהנים מהתוכן. מי שרוצה להתקדם בכל דבר שאני מעלה, תפעיל את הפעמון. נתראה בפרק השני של האוברוואץ' בעוד 3 ימים. עד אז, יאללה ביי.